יוד גימל, אנחנו ציצים לשבס. יוד גימל, עמוד 48. אוקיי, דיני ציצים בשבת, זאת גמון סיפים. ארבעה ציציות נעבין זה עצה, שכל זמן שאין בה כל ארבע נעד מצייצת כהלכתה, ויוצא בה משות רבין בשבת, היה אחת עשרה. אם היא מצייצת כהלכתה, מותר יוצא בה ראשית רבין, בין תורי קטן ותורי, בין קטן גדול, אפילו בזמן הזה שאין לה תחילת. ורק שלא יהיה מנח לו על כתפיו. למה לא? הוא מוקמינן בתלי, החזק די שהוא מצייצה כהלכתו, ואין צריך לבד כל קודם שיצא. זה לשים על הכתף, נחשב לא לא לבוש, אלא לסעית. אני מקופל, זה לא טוב. זה לסעית, כמו? אתה לא, צעיף. כמו חפץ שהוא, שהוא עושה. עכשיו, אני יודע, כלל זה משחק. אוקיי, המשבר הלאה. זה עצה. שכולם הם בצבא אחד, ואם נחסר לו אפילו מצית אחד, הרי כלו היטיל בכלל, וביטל לגמרי העשה את הציטי. כי זה לא ציציס, ציציס זה צריך להיות דווקא ארבע. דבר, נכון. אבל חמלית, אסור לרבה, הוא הדין... כי הציצית, הציצית זה החיות של היהודי על העולם כולו. לכן ארבע כנפות יש. זה נאמר כאן בחווה, איפה זה? בחפי, שכתוב כך. עליו נאמר לחוז גם פה את הארץ, הצעיר מצאתי זוכר פני שינה, אז כתוב שיחזיקו 2,800 איש בציציות שלנו, ויגידו בואו נרוץ אתכם לעבודה השם. 2,800 שכל אומה ואומה מניין. יש 70 עמים, כן. מכל עם 10 זה 700, ויש 4 כפות, אז 2,800. כתוב שם בספר זכריה שיחזקו בגנפות היהודי ויגידו נלחם בכם לעבוד את השם. אז תעשה חשבון מכל עם, 70 עמים ו10 מכל עם. 70 עמים כפול 10. זה הדבר של עמים? מה? זה כתוב. מה? שרבים יתפסו את הציציות שלנו ויגידו לנו בואו נלך לעבודת השם. לכן צריך דווקא ארבע לכאורה, שכל ארבע כפות הארץ ביחד, אנחנו צריכים לדאוג לכל העולם. אוקיי. אם הם בוחר משהו, אז אתם רק את המשהו הזה. אוקיי. אז זה משהו ברשת שרבים, וכמה היית עשו את רבן, והוא הדין לכל שאר הפסולים, כגון שהיה הבקד, סתום, רגון, או שהיה הציצית, עשויים שלא בקרמן, למעלה משלוש אצבעות, למטה מקשר הגדול, וכל כמי גבלן, או שהיה ארבע כנפות קטן, משיעור הכתוב, עשינו תוצאי פרושן, וכל אלה אסור לציג בהם אפילו כרמלי הדרבנן, ובגד שפתור חצי עוז בצמצום, עין לנו עשו את זה, סעיף קארטי קארסני. כן. הלאה אחת. כן. גזניש, תסתפק באופן שנפסד עוד הקורך, ההם הגדיר, בחולי הראשונה. כן. יש להכשיבו. מה דור, שמספק, אם אתה רוצה שזה יישאר שם, מה זה נקרא בגלל? כן. זהו, זה ש... זה הכתב? אם יש את הציצית היותר קטנה, שאין השיעור בכלל, על פי הלכה זה לא ציצית,
איך מותר? זה היה בקרן. זה לגמרי, מה? כל מיני חורים. זה היה למעלה, את מן ציפה. זה היה הערה מלמעלה. אנחנו בהערה א', זה היה קודם. קזן איש כתב, שכיוון שאינו עומד להסיר את הציציות, אפילו שזה סופק, אבל הוא לא עומד להתיר את זה, בגלל סופק הוא שם, והוא לא מתכוון להתיר, אז זה מספיק. שכיוון שאינו עומד להסיר את הציציות, הבגד שתכסיסי הבגד הם בנוח לו, אין הם בנוח לו, והם שנראה על ידן, כלבוש, כלובי שציצים, הם נחשב כנושא עשוי מותר לציבור. זה לא נקרא עשוי, כי זה נקרא בגד. כשאינו עומד להסיר את הציציות, שתכסיסי הבגד הם בנוח לו, והם שנראה על ידן וציצים, אינו נחשב כנושא עשוי מותר לציבור. זה מותר, כי מותר ל... יש בעיה שאנחנו לא מגיעים אל המצווה, נכון? זה בעיה. כן, אסור להוציא את הקטן שיעשה עבירה. אז היה עבירה שאני צועק. זו הטלטול לא הבעיה. הבעיה היא שחסר לו ציציות. כן. אוקיי. לצאת פשוט הרבים, לא טלטול לבד, אלא הכוונה לצאת פשוט הרבים. ומי יציג את זה? עם הציציות האלה פתילות לבגלל. הוא איננו יציאה. קטן בתהליך קטן, שאין בה שיעור החייב בציצים. כתב רשות מכניסה, שכיוון שיש בכך מצוות חינוך, נמצא שההוכחה היא בצורכו של קטן, אין בכך שום חשש. שניים הוא עניין, המחמיר על עצמו משום חומה בעלמא, שלא לטלטל בשבת מקום, שמעידים יותר לטלטל בו. כתב האלף לאחר שלמה, שיכול להתנות בשעת קבלת החומה, שאינו מקבלה על עצמו כלפי בגד של ציצים, שחושש שאין בו שיעור. הוא כתב שם שכשלובש בגד זה בשבת הראשונה, שהתחיל לדהוג החומה זו, הרי זה נחשב כהתנה שאינו מקבל על עצמו חומה, זה מגבי התהליך הקטן. זאת אומרת, בכל הלילה כנות שכן הוא יכול לבוש את התהליך הקטן. לא צריך לחשוש, וגם בגלל הצורה של החזון איש גם כן יש כאן. יש חזון שהוא רוצה שזה יישאר שם, זה הבגד שלו. בבריסק הולכים בלי טלית בשבת. מה שם? בבריסק הולכים בלי טלית בשבת, בגלל זה. או, בגלל כדולה. לא כמובן. מה? אנחנו לא עושים ככה. אנחנו הולכים בלי טלית, הולכים ברחוב בלי טלית. הם לא לובשים את הטלית קטנה? לא, אני חושב שגם טלית קטנה לא לובשים בשבת. נכון. יושב ככה, אני כבר, זה אני כבר לא בטוח. על הטלית אני יודע. אוקיי. אבל בבית הם לובשים את הטלית. כאשר הם מגיעים הביתה, הם לובשים את הטלית קטנה? בבית? הם לובשים את הטלית קטנה? הם, כאשר הם מגיעים הביתה, לבית כנסת, הם שמים את הטלקטן? נכון, כן. כיוון שאני לא יודע, אז אני יכול להגיד לך. חייב חטס. דהבי נשוי, מחמת הציצית הנוטורים, ואינם בטלים לגבי הבגד, דחותי ציצית חשי בהם, לא בטילה, ואפילו עם אותם ציצית. גם כן פסולים הם, בכל מקום, כל הנראה שנמצא בהם איזו חוטים קשורים,
דעת עליהם השיבי ולא בטל. אין לא שנפסקו כוחותי הארבע תציף, ולא נשאר בהם כדי הניבן. אז בטלים. אז הם לבין. אוקיי, אם... אם נדע לו, דבר זה בשבת, כשהוא הולך בישוב רבי, אין צריך לפשוט תלתו, במקום בקוקלים. אוקיי, נסייר. שלוש, מדברי הראשונים, בדין זה, דייק, פשוט מישהו דבר, שבמקום שאין באדון להשלים את חוטי הציצית, מכשר, רעים בטלים, לבגד בעינם נחשבים כמסורים. בחמת זה, התמה, על מה שהייתה משנבר לאל, שבגד שאין בו שיעור אסור אלף בו עם הציטיר ברשות רבים. הרבה, המבואר לראשונים, כיוון שאין דעתו לתקנו ובטלים, החוטים בבגן, וישיב לה במשבר שדורא הם לשיטת מגרם שדייק הגן מלשון רבה ברשי ובירלחם לכמן יביא דאז כמה מנושבים שמה שאין החוטים בטלים אין זה משום שדעתו עליהם ומי להשמר אלא מחמד חישבתם שהרי של המצווה אין, וכתב שם שיש כמה נפקמינות בדבר. טעם נוסף, לכן, שאין החוטים בטלים לבגן, כתב פשוט איגר משה, שמה שנאמר בגמר, אני חשיבי, הכוונה בכך היא שכיוון שמוכרח להוציא את החוטים הפסולים כדי לצלות המחמן את החשיבים, הרי הם רשולים בצר מקום שבו הם מלאכים. בסיים של ההפשה. בהלכה יש נחוש בכל השיטות. הם בשיטת רוב הראשונים שהחוטים חשובים מחמד, שדעתו להשלמה, ולכן אין החוטים האלו בטלים. והם בשיטת הראשונים שכל חוט חשוב מצד עצמו, אינו בטל. וקדים ציצים, החשובה לצד המצרים, והם לפי מה שאיר שכל חוד צריך להסירו, חשוב הוא מחמד מקומו ואינו בטל. אגב, נשים ארבע, ראשי ארבע, ואף אם נפסק חוד אחד באופן שאין בשני עכשיו, כדי הנברם ובשואר, שלושת החוטים נשאר כדי ענבה, או אפילו אם יש נשאר החוטים. השיעור הבא גורלים בצד אחד, ובצדם השני לא נשאר שיעור הרבה קוראים. כתב החסביש, שכיוון שצריך להוסיף להם חוט אחר, חשוב הדבר, ושעשייה הראשון, ואין בהקשיבם שהרי יחותים הם מהשיעור הנצרח לתלים, ומשום כך, בתלים הם לבגד מותר לציג בו ושזורבים. או חמש, חמש. והוסיף על רב ראשון שכל זה יכול דווקא ברשיס רובים ומשום כבוד הביאו. שאין לא כן אסור לבוש תלית זה משום ביטול מצוות ציצית. יד זה אשכה. זה נפלא. תודה. ולמעלה... אומרים שבת, משהו אנוס, מותר לו להישאר עם זה בגלל כבוד הבריאות. זה רק הרגל היחיד שיש לו. אני משפט עם האחרים, אני יכול לה. אני יכול להוריד את זה, זה לא מותר. כן. אין היא מצייצת, בפסבל למעלה, אין היא מצייצת כהלכתה, מותר לצאת בה ראשי ספרים, ואין תלית אותה,
תחילות בזמן הזה, שאין לנו תחילת. יש מחלוקת ראשונים, יש אומרים שבגלל שאין תחילת אסור לעשות את זה רשות הרבים. לכן למדת את זה בשביל. מותר לציין, wait, לא יודע, אני מותר לציין. אפילו בלילה, לא הזמן תציין, בשם בנוי הוא בבגל, ואפילו בתליתות של שאר מינים, אפילו הפוסקים. זה שני מינים, בכל זאת זה מתאר, כיוון שהשימוש שלו כמצווה זה מייפה את הבגל, לא יופי אסתטי, אלא מהותי. אוקיי, אז זה חיובן רק מדרבנן, בכל מקום, לא יש בגל הוא, כיוון דבר, כל פנים, בתורת ודיים. אינו דומה לבגד שחציל פתוח, חציל סתום, תפסת בשל מרות ונחל בסימן יוצא זיים, ואין יוצאים בו בשמן. והסם כאילו הוא רק מצד ספי. אתם רואים אורך חיים, מרד מסם ארץ החיים, ארץ החיים. תודו כהשב יעקב, ככה, כהשב יעקב. אחר כך מצאתי שגם המצד כתב בפשיטות לתאיות. מה זאת, מה זה עין תת? על כן. עין, עין, המחבר עין תת. עין תת? עולה תמיד. What? עולה תמיד, תת. הענת תמיד, אוקיי. עולה תמיד. הענת תמיד, אוקיי. שש ושבע, אוקיי? שש. וגן, ובגדר הקטר, ביציאה וציצי בשבת. כתב רבי משה שאינו משום שמצווה דוחה את האיסור השבת, שהרי אין מצווה ללכת בשבת ברשות רבים, אלא בקטר הוא שמחמת המצווה להעשית הציצים צורך הבגד נחשבה כחלק ממנו, חלק מהבגד. עכשיו החזון איש כתב שהדבר צריכים שהרי לא... נאמן לשחזון איש. אז יש לו לציג, תעשם כאילו לא רק בצד הספר. ובעצם שעשו, שהיו, שיהיו החוטים תפילים בבגד, אבל כל שיש לבגד צורך מעבר, הרי זה מינוי הבגד לתכסיסה. זה מינוי הבגד, לא מינוי הבגד. מה זה תכסיס? תכסיסה בכוונה... או תכשיט? לא תפשיט, אלא כוונה תכסיסה, וכוונה פה, זה הכוונה כמו אורגן של הגוף, אז אנחנו רואים את התכסיסים של הבגד, הכוונה שימושים פה יותר, נכון שימושים של הבגד. אוקיי, כיוון שצריך להתחיל חוטי הציצית, בגד מחמד הספק, חשובים החוטים כצורך הבגד, בטלים בבגד, יוצאים מהם משבת, ומנכנס יצגק, תרץ שציצי נחשבת לנוי. רק לפי הרעות עיני האנשים שהיא המצווה, ולכן בבגד שחציו פתוח וחציו סתום, שיש אנשים שראה להם כבגד שפטור מציצי, אינם נוי בבגד ואסור לצאת פעם. בדיע הפרווה שייתכן שאף השולחן ערוך סוגר וכדברי חזון איש, מה שפסק שבגד שספק אם הוא חייב בציצי, אין לציג ובשבת, אין זה אלא שדעתו, כשדעתו לשנות את הבגד באופן שהתחייב ודאי בציצי, לכן מצבו אין לו צורך בציציות ואין זה חלק מהבגד. כיוון שדעתו להשתמש בחוטים, להציצים, לאחר שישנה את הבגן, אין בתלים בבגן רואה, שם עוד מה שכתב לדון בזה, ואין זה כתב בשוס עמוד חמש. נכון?
מהאנשים שדבר אחד זה מיש, אנשים דבר חלקלק, וראה... מה אתה קורא? לא רואה, לא רואה, נמשיך, אבל אני אבא משמון, לא? כן. לא? אני, לא? לא, אתה רואה... כן, משהי דבר חלקלק, וראה לאל מה שהתאבנו בעניין זה, ונאב, אם דעתו לתקן את הבגל, באופן שיהיה חייב בציצי בוודאי, דעת עבר בך, שתכן שאף לדעת חזניש אסור לצאת לך. כן, ובנת שמונה, ענה בכמן, ככה, זה לא נשון, נשון, אני חושב לא, אני גם עושה. אוקיי, תחילת, נעמש מבוי היי. דה כמובן, כמובן, תחילת, ולבן אין כך בין זה את זה, תוסי ריסם עושה. הכל חדה וחדה משמע. אנחנו בבית, סעיף בית, משנבר, בר, הכתפיו. אז לא לציג תג הכתפיו בשבת. כאז לא הבא תכשיט אלא מסוי. ואין זה דרך לבישתו בכל. מיהו? אם מתכסה רוב גופו סגי, ואין לכאן בסימן של הלאה, סעיף נאמר, מה שנתו בזה, בשמונה ותשע, וזה בדיוויים בחמיש, בעדף חמיש מדיוויים השמונה. אמנם לכמן כתב שאין משולשלת הטלית רחבה למטה מכתפו, מותר לצאת בה לשוש רבים, אפילו אם אין מתכסה ברוב גופו. ויש מאחרים שצריך שיהיה מתכסה בדווקא ברוב גופו. תשע, שם ברבה, כתב בשם בני אברהם של מדינות שנוהגים לצאת טלטות של המצווה, צביב צבא ערן, מותר לצאת מהם באופן זה לשוס בבין, ביער שם שאף על גב... לא יוצאים צבא בגלל ציצית. ובאופן זה אין יוצאים ידי חוות מזוות ציצית. ומקום מקום, כיוון שהציצית עוד נועד לבגן, הרי היא כציצית בלילה, שמותר לצאת גם בשבת לשוס בבין. זה לא מכיר את המצווה, זה חלק בבגן. פתול ופתול. ומעניין יציאת אישה בתלית של מצווה, הביא לכמן בשם מגן אברהם, כיוון שאין היא מגילה ללכת בתלית כזו, נחשבת תלית כמסוי, חייבת חטא, והביא שיש חוקים על כך. ולגבי טומטום ואנדורנס... זה בגד של חייבים בציצה. ולגבי טומטום ואנדורנס, כתוב במגן, שאסור להם לצאת בתלית מצייצת, שמה הם אישה, אינם חייבים בציצית, וממנה החוטים נחשבים להם מסלולים. קודם שיצאת, כיוון שבת, שבדקו, בבוקר, בעת שהיה מברך על הפרשת נמצא שלמים, תונאים רגיל לפסק בזמן מועד כזה אפילו נסירו בינתיים, מגן אברהם, וכך מזה, ובשבת גם כן צריך לבדוק את ציצית, וכן כתב הבך בראשית בשמחת, והעולם אין נסרים בזה, ועין בבאר הלכה. הרעה עשר, חמש, נכון. החידוש בכך שאין לחוש שיחתכו הציציות גם בשעה שהסיר מעליו את התלית, ולא רק בעודה מונחת עליו. ביאר העיר במושר שאולי כוונתו שכשהסיר התלית היה מקום לחוש יותר שמה נהגו התינוקות ובציציות וחתכו החוטים.
in Mishnah Berurah. No, Lamal Gimel. Shekonar Gimel. Im noda lo Shabbat. אני רוצה להגיד, טוב, זה חמש שזה נראה אחר כך, בקרוב בחוץ לארץ. אם סל הציציות לא יכול ללכת איתם. זה לא כבוד הבריאות. אין שם כבוד הבריאות אם אדם הולך בטלית בשבת. יש בגדים אחרים. בארץ ישראל גם כן, אני לא יודע. לא כולם הולכים בטלית לבית הכנסת, הולכים עם התיק של הטלית הרבה. יש שירו. הרבה הולכים תיק של הטלית ולובשים את הטלית בכנסת עצמו. לכן אפילו אם אדם הולך במקום שנראו בארץ, אסור לו להמשיך. נקרא לציציות בחוץ, אחר רוצה לשאת את הטלית שם. או אם הוא היה מהלך, אז הוא צריך לרוץ מהר הביתה. אדם שיקרא לו את הציציות בחוץ, במקום שנראו. זו בעיה חשובה מאוד. תוריד את הטלית קטן, זה כבוד הבריאות, זה מתפשט. אבל טלית גדול, לא יכול לקפל, להחזיק אותו בידיים, אז אין את היתר את זה. היתר הזה לא שייך, יש לי כבוד הבריאות. אוקיי. זה מה שאומרת, בשלמי שאמרת. הוא חייב רק ללכת לבני הכי קרוב, הוא צריך לגשת לבני הכי קרוב שמועצה, אלא נכו הוא יעבוד סתם במקום השכונה. הוא חייב להיכנס לבני הבא, לפתוח מעל הדלת. אם מקום זה נשמר, אז יש לו שצריך להוריד אותי. אם זה נשמר, כן. כן, ולשים, להקיד זה באיזה דירה, שהכי קרוב. אני צריך להקיד שם, כן, זה נראה כאן, תקיף יותר בו. זה כמו כסף, כמו בן אדם, זה שקיע, הוא בנסיעה, יש לו כסף, הוא צריך לגשת לבית הקרוב, נכון? משהו זה. זה תלוי במקום אם יש עירוב או לא. כן. לא, אם אין עירוב גם, כן. לא, זה תלוי אם נשמר או לא נשמר. גם, אבל גם אם יש עירוב או לא. אם יש עירוב, מה זה בשבת פתאום אני מגלה שהציצית שלי פסולה, אני צריך להוריד אותה? על שבס? לא, אם יש עירוב לא חייב להוריד אותה. לא חייב להוריד אותה. כל דבר שאין עירוב, הכל מדברים שאין עירוב. הכל מדברים שאין עירוב, אוקיי. כל מדבר שאין עירוב. לא. שוחרר גמל? גמל. אם נודע לו בשבת, כשהוא מקום לי שהטלית שלה פסול, לא יצמנה, אלא עד שהגיע לביתו, תקדור כבוד הבריאות, כלומר, ואפילו טלית קטן. מה ששואל היום זה... היום עובר דלת קטן, שטר את בגדיו אין צריך לחשוש, והפוך, אני מטעית קטן, יש כל הבריאות להתפשט, להוציא את זה הרבה פעמים רוצה לפתוח החוצה, אולי זה לא נקרא כל הבריאות, יכול לפתוח רק קצת, שוב איזה החוצה. ואני נפסק אחד מהציסיות, מתבייש לשם בלי טלית, ויכול ללובשו בלי ברכה, ונקרא כל הבריאות, למה? ודווקא בשבת אסור לעשות ציצית, ובכל חגים שאסור לעשות ככה, זה אומר ככה. המצווה היא לשים כשאתה לבוש. עכשיו, בגלל שבת אתה אנוס, אז אין בעיה. מותר לך ללבוש את הטלית, אם זה כבוד הבריאות, בית הכנסת, אתה בא, בצד שהטלית שלך רק קרועה, מותר לך ללבוש אותה בשבת. למה? כי החיום מתחיל רק אחרי שאתה התעטפת מזה. ואז לשים, אתה חייב לשים, ובגלל שבאת אתה לא יכול לשים, אז מילא אתה מותר לך להישאר עם זה. אבל אפילו להתעטף עם זה, אם זה קודם בשבת. יום כל שאפשר לעשות ציציות, אבל כשאין לך כאן ציציות,
צריך ללכת לחפש ציציות בחנות או משהו כזה, פה זה לא נקרא שאתה, זה לא מותר. זה צריך להבין את ההבדל. אני האמת שאני לא יודע מה ההבדל בין שבת שאוסרת עליי, לבין המציאות שלא נותנת לי לשים את הציציות. למה ביום חול אתה אומר שזה אסור? כיוון שאני יכול לשים ציציות, אבל אם אין לי ציציות, מה זה עוזר מה שאני יכול, תיאוריה? זו תיאוריה. מה כבוד הבריאות פה? זה מה שהם טענים, לא פעם, כולם היו יכולים טלית, אמצע הרחוב יורד טלית וילך בלי טלית. לא, אני מבין מהשרת שוב ומבאר היטב, שכביכול יש פה כמה סיבות שהוא לא לובש את זה. גופי שהוא לא לובש את זה, זה כבוד הבריאות. למשל, הציציות, בשרת שוב והציציות. האם בן רבא ורגי יוסף שכתבו, בעיקר, אם הוא יתבייש לעשות רוקם עד החזינן שמותר ללבשו אפילו לקטפל עם שום זה, ומה שמחלק מתחילה לפי שכבר ראו שהוא לבוש, אין זה מוכח, כיוון שמכל מקום בושה הוא לא. וגם יש לו מראה, אבל שום היום הוא... זה מה שהמרבוי שטוען, שזה לא נכון היום. הבושה היה בזמנם, לא בזמננו. שמה, שהוא לא לובש טלית? כן. למה היום לא? הולכים לבית הכנסת כולם עם טלית? אנחנו מדברים פה על טלית גדול? כן. אבל רמור... עושים שזה גם תהיית קטן. מתי אתה רוצה ללכת? ארבע עשר שש וחצי. רוצה ארבע שש וחצי? יש לך עד עשר דקות. אז מה פשוט בשולחן אורך שיגיע לביתו בגדול כבוד הבריות? כן. מה זה גדול כבוד הבריות? שהוא דוחה את האיסור? כן, כן, כן. עד שהגיע למקום, לביתו, הוא לא חייב בית הראשון גם, לא. לא, רק ביתו. ביתו. שאלה, ללכת בלי הפסקה. לא כתוב שאלה. זה לא כתוב. אני הייתי מציע להחזיק את זה גם, שיש הבדל. אם יש רמזורים, אז תסתובב סביב למקום, ואל תעמוד על מקום אחד. כי אם ברגע שנצרת, זה כבר עקירה והנחה. אבל אם אתה כל הזמן רץ... השכונה שלנו יש עירוב, עירוב פנימי גם כן. אני לוקח מפתח, שם את זה כלי אחר יד בשבול, וגם הולך בלי הפסק עד בית הכנסת. יש כאן שני נקודות. הליכה בלי הפסק, אין לי כאן הנחה ברשות הרבים. אנחנו לא פוסקים כי בבן הזה יש שמהלך כרבה דמי. זה דבר אחד. דבר שני, כלי אחר יד, אני אשא את זה בשבול. פה זה כבר... אני מדבר על תושבי קריית יובל, שסובלים מהתנכלויות שגוזרים להם את העירוב. שם זה דווקא מיני בלנגור. לא כל כך, כיוון שיש עירוב כללי. של ירושלים. כן. העירוב הפנימי כבר גוזרים להם שם, מתנכלים להם. ומי שדווקא רוצה, יכול לסמוך עליי על האירופה כללי גם של הרבנות, זה מקיב את כל העיר. זה על האירופה מהדרין. מה שלא מטלטלים. אומר לציצי, הוא יוצא מחוץ לשכונה, הולך לאיזה קידוש באיזה מקום. אז לא שאתה לא, אתה הולך בלי... מה עושה אלה שלא סוכרו לעירו? הולכים בלי הפסקה. לא. מסתתם. מה עושים באמריקה שאין עירו בכלל? ברוב המדינות בעולם האירו. בשבת נשארים בבית, או שעושים מנעול מספרים. אז עושה מפתח. בשבת הם משתמשים רק במנעול מספרים. כן, אבל איזה מצוי עכשיו. איזה ברית, זה ממש מצוי. מאוד מצוי. המנעול כזה עם מספרים, כן. וגם פה בארץ, אלה שמחמירים, לא רוצים לטלטל את המפתח, עושים לנו מספרים.
בואי נמשיך. אוקיי, יש השבוע זה חטא, השבת. אם גדה אתמול שכח להתיר או תציא, אומרה גם כי זה לא כאילו סינן, אלא לא כאן סינן, אולי. ראיה נרמן בסימן של סוף גמות, גמות בהן, מה? איך שכחו ולא נרבו, עין שון, נחיל השונים, תת, כשהוא מקום עלי. הוא מקום ששון אין איסור בטלטור, רק רבן, לכך אין צריך להסיר. זה כבוד רבי, יוכל איסור רבן. אף עוד זה חשוב. ואף אגב, תציצי לצוות עשי דרייטה, ודרייטה לא דחינם לפני כבוד הבריאות, בכל מקום שרי, דלא אמרה תורה, לא תלבש בגד. תורה לא אמרה שיוצא לבגד בגד בגד. רק לצוות, לטיל בו ציצי, בכיוון, וכיוון שאין יכול להטיל בו ציצי בשבת, אין עובר בצוות עשי. ואין עליו רק איסור רבן. וכך הותר מפני כבוד הבריאות, ואין צריך לכסות הטלית. זה ממש חשוב. אבל רשות רבים, שהוא מן התורה, צריך לפשטו, בין בטלית גדול, בין בטלית קטן. ואפילו אם יישאר עומד ערום, על ידי זה שאין כבוד הבריאות דוחה איסור דרייתא, כזה נכון גם כמובן בהלכות שבת. היי, גם אם יש השם, יתבאר ויש מחלוקת אם בזמן הזה יש לנו דין רשות רבים או לא. ונראה, ואם הגדיל הוא שלם, והפסול הוא רק בענף, נוכל לצרק לזה דעת הרי לאלו במכשיר, ואין צריך לפשוטו תקף, רק ימהר לבית הבית. זה ימהר לבית הבית. אז רגע, אז מה שכתוב ברמו בסוף, שאפילו תלית קטן שמיטה הוא אומר, אין צריך לפשוט, אז זה לא מדובר ברשות רבים. רשות רבים, כרמל. מה שבאתי פה, שבאתי שבכרמל היא... פסול, רוצה לומר, גם נפסק לו גם קרן הקלית לנסה בית שלוש, וכיוון שנפסק רד הוציאותה לבעת, והיה כבר פסול בשעה שיצא מביתו, כיוון שעה שלו שאולו, לא יודע, לא כזה, זה גדול כבוד המיור, וזה גדול שלנו, שאין לנו נגיד ראש, לא חלק על המוישה, נגדה, שלא רגיל ראש, זה לא יודע למה זה גדול גדול. נגדה גדול הוא נגדה קודם ראויות, זה מה שהם חולקים עליו, מה פתאום זה קודם ראויות? כן. ועד עשרה שצר לליסוד הרעית לשבת עשר, צריך למהר, הולך לביתו לבית של פנדה כנסת ושל זה לשם. אחר שהוא עושה בית הכנסת, ודם מצווה מפני שהוא עשו תורה. אבל בשבת אני צריך למהר לצאת בית הכנסת, כל עוד שהוא עושה במצוות, למה? יואנוס. הרב החברו שנמסקו להציצית לא יגיד לה שיבוא לביתו, היינו שיקרא יגיד לה שנרת לביתו, ושם אמרנו שם שיתן מאוד כתוב מגן אברהם, יהיה מציציות בעיר, נלוג בחורות כמו בשבת. לא יודעים תלית מחויב רק בגלל בנה כמו שולה, זה רק יכול לגמור בשבת. כן, זה הגיוני מה שאומר פה. עכשיו ככה, וכן אם מוכר להתפלל בהשכמה ואין נמצא להחליות סגורות, זה נקרא שאין ציצית בעיר. כן, כי אם שם צדור הייתם מספק הריות, או אם החייב אדם ללכת מבית לעיר אחרת כדי לקיימן, נשמת אדם אחרי שכתוב, אלא כן יכול לחזור באותו יום. אני רב מצטער על נגד ההלכה הזאת. מה כתוב פה בחיי הודו? ואז הוא אומר, לא צריך ללכת לקיים מצוות בעיר אחרת. למה כתוב שבפרשת זוכר, אנשי הקברים חייבים לנסוע לעיר אחרת, נשמע זוכר? האם זוכר זה יותר גרוע, יותר חזק מכל מצווה אחרת? לא נראה לי. נגד החיי אדום, הוא מביא את החיי אדום, אני יודע את החיי אדום הזה. החיי אדום רוצה לומר שאדם לא חייב ללכת מעיר לעיר. למשל, אפילו נולד לו ילד, הם חייב לעשות, להביא המוהל מעיר לעיר, המוהל לכאורה לא חייב לבוא. זה מצווה לבוא, אבל חייב.
ואבא לא חייב לקחת אותו לעיר שיש מועלים, לכאורה. פה כתוב, בהלכות פורים, כתוב שבשביל פרשת זכור, אנשי הכפרים שלהם עניין, צריכים ללכת לעיר הגדולה. למה? אם אתה אומר שהוא כאן זה עיר אחרת, לעיר אחרת לא חייב לקיים את המצווה, גם שם לא לקיים, מה לא עושה? אין מי שיקרא לו גילה. אני לא הבנתי כאן את הנושא הזה. זה סתירה לפה של זוכר. טוב, אתה צריך ללכת אם אתה רוצה להגיע בבוא. גמרנו. הגענו ל-י"ד. אוקיי, בסדר. לכן אמרתי לך שאתה יכול ללכת.